תגידו, גם אתם לפעמים ממש סקרנים לדעת איך הכל התחיל? ברור שאני סקרן, מזל שיש לי שלט. אני פשוט אריץ להתחלה ואגלה. מודד, אני מתכוונת איך התחיל הכל הכל. החיים. לפני מיליארדי שנים, כדור הארץ הופצץ בכל מיני גופים. אסטרואידים, מטאורים ומודדים. וגם שביטים. שביט הוא גוף שעשוי בעיקר מקרח. מדענים משערים שהשביטים שפגעו בכדור הארץ הביאו לעולם את המים, מהם נוצרו האוקיינוסים. אחת ההשערות היא שבשביט נמצאים החומרים מהם התחילו כל החיים עצמם. אולי בעצם השביטים הם מעין שליחים שהפיצו חיים במערכת השמש. כן, מי הזמין פה שני חיים עם זיתים? בלי תוספות. אפשר לבדוק את ההשערה הזאת בקלות יחסית. השביטים כמעט ולא השתנו מאז שמערכת השמש נוצרה. בישראל נמצאת מעבדה שמשמשת לביצוע ניסויים בשביטים. רק בזכות הניסויים האלו, בפעם הראשונה בהיסטוריה, החללית רוזטה נחתה על שביט. המשימה של החללית רוזטה היא לגלות דברים מהתקופה בה נולדה מערכת השמש. מזל טוב! נולדה לכם שמש! דומה בול לאימא! החדשות מהחללית רוזטה מגיעות כל הזמן, ואתם יכולים לעקוב ולגלות איך נוצרו חיים במערכת השמש. כשרוזטה מסיימת בשביט, יש מצב שהיא קופצת עליי לבדוק איך נוצרו החיים במערכת המודד? רעיון טוב. ככה נוכל ללמוד מטעויות ולדאוג שלא ייווצרו עוד מודדים. מספיק לנו אחד. כל כך רחוק שאפשר לגעת. רוצים לדעת עוד על חקר החלל? כנסו עכשיו לאתר ערוץ הילדים.